שלום, זה מקס. מקס הוא פרסי מסוג אקזוטי. הוא גור בן שנה, גור מתבגר בן שנה, והוא הצלה מאוד מאוד מיוחדת של עמותה או, שנקראת משמר בעלי החיים, שזו עמותה שמנסה לקום בכל המדינה כרגע ולעזור בנושא של התעללויות בבעלי החיים. מקס הוא חתול שבא מבית, בית גידול, מה שקוראים, מאוד מאוד קשה. סבל מאוד מצניחה של מעיים ושלשולים. הוא כרגע מחלים, ואנחנו מחפשים עבורו גם כן בית מאמץ. הוא חתול נהדר, הוא רגוע, והוא ענוג, והוא מיוחד. הוא יצטרך אוכל מיוחד כל ימיו, אבל מלבד זאת הוא פרסי מדהים. אפשר ליצור איתי קשר טלפון 077-518-1710. אפשר גם להשאיר הודעה ואני אחזור.